בלוי, נשים ודאי חייבות בהדלקת נר חנוכה, שאף הן היו באותו הנס. תחילת הסוגיה מתחילה שמה בשאלה אחרת לגמרי. האם הדלקה עושה מצווה או הנחה עושה מצווה? זו סוגיה בדף כף ב' עמוד ב' בשבת. הספק של הגמרא, העיקר זה המעשה של ההדלקה, או שצריך להניח את המנורה באחרי שהדליק אותה, לשים אותה במקום של המצווה. הגמרא דנה בשאלה הזאת, מביאה ממרה של רבה. הרי האדם שהיה, אומר רבה, אדם שהיה מחזיק נר חנוכה בידו, עומד ומחזיק, אומר כמה זמן צריך לדלוק? חצי שעה? אין בעיה. עומד חצי שעה, מחזיק את הנר בידו. קיים את המצווה או לא קיים את המצווה? אומר רבה, לא קיים את המצווה. למה? הגמרא אומרת, הטעם הוא שהרואה לצורכו הוא הדליק. כל אחד אומר, מה הוא מחזיק נר? כנראה הוא משתמש, יש לו איזה עניין, הוא צריך, הוא מחפש משהו. עושה בדיקת חמץ בחנוכה. עוד מאמרה אומרת הגמרא, אם אדם הדליק נר חנוכה בבית, ואחר כך הוציא אותו החוצה ושם אותו בחוץ, קיים את המצווה או לא קיים את המצווה? לא קיים את המצווה. למה? גם פה מי שרואה אותו הולך עם הנר, חושב גם כן הוא מדליק אותו, משתמש בו. זה הסיבה שהדליק. אלא, הגמרא מוכיחה את זה ממה? מהלכה אחרת. יש הלכה שאומרת, עשישית שהייתה דולקת כל היום כולו. אדם הדליק נר חנוכה, ראשי מפרש, הדליק נר חנוכה לכמה ימים מראש. שם ככה כוס גדולה של שמן, שם בו פתילה, שם בו, אתה יודע, בקברי צדיקים, ראיתם פעם? ברבי שמעון בר יוחאי יש ככה קד של שמן, בהרבה קברות של צדיקים עושים דברים כאלה, מדליקים שם נר תמיד, משמן זית, זך עושים את זה. אומרים שיש בדבר הזה סגולות, ישועות. טוב, אז אם כן, עשה נר חנוכה כזה. שם הרבה שמן, שם פתילה, אמר, מחר אני לא אהיה בבית, שידלוק ליומיים או לשלושה ימים. קיים את המצווה או לא? אומרת הגמרא, לא. לערב, כלומר, הערב השני, חייב לחבות אותה ולחזור ולהדליק אותה. וזה הגמרא מוכיחה, אם היה צריך להניח, זה לא מספיק שמחבב ומדליק, צריך גם כן להגביה ולהניח. אלא מזה שאתה אומר לו שמספיק תחבות, תחבב ותדליק, אז מזה אתה רואה שההדלקה עשה מצווה. ועוד ראיה מאיפה? ממה שהברכה, מה הברכה אנחנו מברכים? אשר קדושה מסביב לדבר, להדליק, לא להניח תפילין, להניח נר חנוכה, להדליק נר חנוכה. אתה הולך להדליק, אז העיקר המצווה היא להדליק. מכאן אומרת הגמרא, חשו, מה זה חשו? חרש. חרש, שוטה וקטן, שהדליקו נר חנוכה, לא עשה כלום. למה? כי הדקה עושה מצווה, צריך שהדליק את הנר מי שהוא בר חיובה, שהוא בר דעת. זה החרש, כוונה חרש, חרש אילם מלידה. אז אין לו דעת, וכן שוטה, או ילד קטן שהוא עדיין לא בר מצווה, אז הם לא ברי חיובה. אז לכן אם הם הדליקו את הנר, לא עשה ולא כלום, לא קיים את המצווה. ילד קטן שהדליק נר חנוכה, אבא שלו לא קיים את המצווה. האבא צריך להדליק את הנר. איש גדול יכול להדליק את הנר שהוא בר חיובה, מעל בר מצווה, יכול להדליק. שמה אומרת הגמרא, אישה ודאי מדליקה. למה? כי אישה היא הייתה בכלל הנס. כמו שהאיש מצווה בהדלקת נר חנוכה, כך גם האישה מצווה בהדלקת נר חנוכה. לכן אישה שגרה לבדה בביתה, בוודאי מחויבת להדליק בברכות. וכן אדם שלא יכול להדליק בביתו, הוא נמצא בעבודה, נמצא בנסיעה, אומר לאשתו, תדליקי ותברכי ותכווני להוציא אותי ידי חובה, כי מצוות נר חנוכה איש וביתו. אשתו מדליקה, הוא יוצא בהדלקה שלה, הוא מקיים את המצווה בהדלקה של אשתו, הוא כלול בהדלקה. הפוסקים הכריעו שילד קטן יכול להדליק את נרות ההידור. יכולים לתת לילד פחות מגיל בר מצווה, שישתתף במצווה, הוא ידליק את הנר של ההידור. האבא מברך, מדליק את הנר הראשון שהוא עיקר המצווה, ונותן לילד הקטן שידליק את נרות ההידור, אפשר לעשות כן. מדוע? כמה שאלה נרות ההידור, ואבא ברך והדליק את הנר העיקרי, עיקר המצווה נעשית, נר ההידור יכול להדליק אותו קטן, זה מצטרף להידור המצווה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.